100% השמה למקצוע שמרוויחים בו בין 12 ל-18 אלף שקל בחודש כבר בשנה הראשונה. וכן, המקצוע מכובד, מנהלת חשבונות וחשבת שכר, ומחשב נייד מתנה למצטרפים הראשונים. במחיר הכי מטורף עד היום. ואתם יודעים מה הכי הזוי פה? שהקורס נכתב על ידי ראש לשכת יועצי המס בישראל, ירון גינדי. וכמובן שאתם מקבלים תעודה רשמית מלשכת יועצי המס בישראל. נשמע ורוד מדי? בואו תבינו בדיוק למה ואיך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל, לנו נמאס. אנשים אמורים להרוויח משכורת מכובדת ולא ללמוד 4 שנים תואר. ולא צריך לעבוד באיזה עבודת כפיים בשביל זה. הנהלת חשבונות וחשבת שכר זה בין המקצועות המכובדים יותר בשוק. וכן, שמעתם נכון, זה 2 מקצועות בקורס אחד. אז איך הדבר הזה עובד? קודם כל, אתם מקבלים קורס מצולם על ידי מיטב המומחים בתחום. מדובר על קורס של 3-4 חודשים, לא 4 שנים. וכבר הבנתם שאנחנו מתחייבים ל100% השמה? וכן, חשוב לי רק להגיד דבר אחד. אין עסק היום שלא צריך מנהלת חשבונות וחשבת שכר. אז אני יודעת שזה נשמע מטורף, אבל אנחנו מתחייבים לכל מילה שאמרנו. אז לא משנה באיזה שלב אתם בחיים, אם אתם עם ילדים או מתלבטים אם לעשות תואר. המקצוע הזה הוא בשבילכם. אז הגיע הזמן שביחד נבנה לכם את הקריירה. אז תשאירו כאן פרטים ונחזור לכם לשיחת התאמה בהקדם האפשרי.